בכיכר התחריר בקהיר נפצעו 20 בני אדם. סרט, שנייה, איפה זה? ממש בתקופה האחרונה ככה סיימנו ושיפצנו את הגינה וכל מה שנערך זה צריך להיות אחרי זה. עוד נהג, לקחנו את איה גם. איה וישראל. כן. היינו 5. היה לנו קצת בלגן, אבל... היה לא תופס הרבה מקום, זה לא היה תקוף. כן. אז זה נגמר, במראה יבוא אלינו, נמשך לנו. אמא שלי, יש את הלימוד. מה קרה? למה? בטח יצביע שאת. זה איפשהו כאן בכיף הזה. יש פה נתיב? מספר בראש? לא. מה את מחכה, לראות מישהו? יש לי זיכרון חזותי קצת. חלקת שזה עוד הדף. אחד מהכישורים שלי. פסתי את חלקת הדף. דעתי זה פה. חלקת הדף, לא להאמין. לא פה. מקוואות זה מקום יפה. רוצה להתקשר לירות שם. לא פה. דעתי זה פה. משרדי ביתה. טוב, למי נתקשר? אבא, יש לך פלאפון? כבר יש רחובות. אני זוכרת שנתנו הרבה, אמרתי, מה זה כל כך רחוק? אז עשינו סיבוב. מגרש חניה, אני חושבת שהיה... לוטם. לוטם? מה לוטם? פה, הנה יובל. יובל, בוא נחנה לידו. יובל. יובל. שהגעתם אותו מהכפר? כן. סבא שלי עייף. שלום. ביטוח לרכב שלך למשוך. היי. היי. יש קשר בקומקום. רגע, מחפשים את הפלאפון? נתתי להם את הטלפון שלי, וכנראה הוא נשמט מתחת שמושב. מחפשים. יש פה 4 שיחות שלא נענו, זה אתם, נכון? כן. איפה ראית את זה? בחלום? הלוואי. הלוואי והיה מופיע לי בחלום. פשוט שים את זה על כדי ש... אני חלמתי על נהיה זה. בשמש. איפה הוא היה? אתה יודע מה? לא מצאתם בסוף. היה תור של אלפי אנשים ואני עמדתי בתור לכיוון בני. אני מחכה לדבר שאני אשים את הדבר שלך. הוא היה באיזה מקום שם, באיזה בית הבראה, וכל אלה באו לראות אותו. זה שיגע אותי, סיפרתי את זה לאורנה, השתגעה. זהו.